פרשת שמות תשפ"ג, נקודה למחשבה. הכלי יקר מצטט את הילקוט. כל שמות השבטים נקראו על שם הגאולה. ראובן, ראו ראיתי עוני עמי, שמעון וישמע אלוהים את נאקתם וכו'. האם יש עוד רעיונות לשמות השבטים האחרים ואיך הם קשורים לגאולה? נשמח לשמוע תשובות. טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון, ויצב לכל עמו היאורה תשליחוהו. למי הצו ניתן? תשובה ראשונה, זה גם לילדות העבריות וגם לילדות המצריות. ליום אחד מסוים, זין באדר. לעבריות ניתן צו מתמשך. תשובה שנייה, הצו נתן אישור למצרים שיוכלו לומר לעם ישראל. כך אומר אור החיים הקדוש. אני יודע כמה תינוקות נרצחו כך. טיפ שני, פרעו היה אכזר ומתוחכם ונתן סימן מיוחד למילדות לדעת לפני הלידה מי זכר ומי נקבה. אחת המטרות שלו היו כמה גלויות ונסתרות, הייתה שיהיה עודף נשים ואז הם התחתנו עם המצרים והתבוללו. שבת שלום ומבורך. זה גם של אורח